Yeshiva World. מחבל אחד ברח, כל הכוחות רודפים אחריו פה ברחובות. אחד חוסל, אחד הרוג. בן זונה. תוודא הריגה, תוודא! אימא שלו. לך אחורה, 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 תן לו כדור בראש. בן שרמוטה. בן שרמוטה, תן לו אחד בראש, בן שרמוטה. אין שרמוטה. פיגוע בסרונה. בסרונה! איזה פיגוע? יש הרוג. מה? יש הרוג אמרו לי כבר.